להתרגש פשוט מה קרה? העונה החדשה של הקלמרים, אני אגב קלמר והוא גם קלמר. עונה חדשה ומסעירה. אנחנו הקלמרים ביחד. עונה חדשה ומרתקת. נכון, אני... עונה חדשה ודרמטית במיוחד. אי אפשר להפסיק את הדבר. עונה חדשה ומצחיקה. וגם יהיה אולי. חורד מצחיק. עונה חדשה. מלא דברים. בכי. מלא. וואי. וואי. דרמה. רגש. חבל. עונה חדשה. תראו, ואם לא תראו, לא תראו.